משפחתית. זה באמת חשוב. זה חשוב מאוד. מעבר לזה שזה אווירה נעימה וכיף לשב יחד ולאכול, ביחד. המחקרים מראים המון המון דברים טובים בזכות הארוחה המשפחתית. קודם כל מראים שבני נוער שהארוחה המשפחתית הייתה חלק מהשגרת חיים שלהם, היו פחות מעורבים באירועים של אלימות, סמים, התקבלו יותר טוב בחברה, לימודים הצליחו הרבה יותר טוב. אצל הגילאים הקטנים יותר, הארוחה המשפחתית מהווה איזשהו עוגן בסדר היום, וזה מאוד מאוד תורם לתחושת הביטחון שלהם בחיים. עוד ממחקרים בתחום הפסיכולוגיה מראים שילדים שהיו חלק מארוחה משפחתית וגם השתתפו בחלק מההכנות לקראת ארוחה משפחתית, פיתחו הרגלי תזונה טובים יותר. וכשיש לך הרגלי תזונה טובים יותר, קודם כל... אתה רגוע יותר. אתה רגוע יותר, וגם אנחנו מונעים את הנושא של השמנה, שהיא בעיה מאוד מאוד גדולה היום בקרב ילדים, וגם תרם לחלק מהביטחון שלהם, בעצם זה שיש להם יכולת, והנה הם משתתפים ומכינים ואוכלים את הארוחה שהם הכינו והצליח להם, זה גם תורם מאוד מאוד לביטחון העצמי שלהם. בכלל, הנושא כמה של... כמה פעמים בשבוע? אז זהו, מדברים על לפחות 5 פעמים בשבוע. וואו. ועל היודעת, כולם יגידו, מה, חוזר מאוחר, איפה? אין לנו זמן גם ככה. אז גם אם הורה אחד משתתף בארוחה ויושבים ביחד, בוקר, עצם בוקר, ערב, לא משנה, העיקר ש... לא משנה, העיקר שיש ארוחה אחת כזאת פעם ביום לפחות, לפחות 5 פעמים בשבוע. ומאיזה גיל? מהביס הראשון, okay. מהרגע שילד מסוגל הקטנטן. לשבת, מהקטנטן, okay. שמים אותו עם הכיסא שלו, okay. מצטרף לשולחן המשפחתי, זה okay. מאוד מאוד חשוב. בואו נלך להכין ארוחה משפחתית ביחד, יהיה לנו חיים בריאים יותר. המתכון הבטוח לקטנטנים לארוחה משפחתית. המתכון שלנו היום הוא על בסיס של בשר בקר, אורז וירקות ירוקים. מה שאני מאוד אוהבת במתכון הזה, שאני משתמשת באורז שנשאר לי, אורז לבן. 2 כוסות של אורז, שקית של תרד קפוא מסונן היטב, 200 גרם של בשר טחון, ונקצוץ 2 שיני שום, כמובן שאפשר גם לעשות את זה עם בעזרת קוטש, אבל אני עושה את זה עם סכין. חשוב שהסכין תהיה חדה, כבר הילד הוא בגיל של 8 חודשים, 9 חודשים, ואנחנו בכיף יכולים לקצוץ את זה ידני. נוסיף סומסום שחור, סומסום מלא, 2-3 ביצים, רק נוודא שהן תקינות, נתחיל ב-2, ואם נצטרך יותר, נוסיף. מלח פלפל, וקמח. אני מתחילה עם מעט מאוד קמח ככף, ואני ארגיש את הקצצות לפי המסה, אני אוסיף אם צריך או ביצה או קמח. אפשר לעשות את הקצצות האלה מכל ירק. כל ירק שאוהבים, אם זה טירס, אם זה פטריות, אם זה קישו, גזר, הכל יכול ללכת. חשוב לערבב טוב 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 ולהרגיש את המסה. וצריך לטעום. לא חייבים לאכול את הבשר, פשוט נגיעה קלה ותואמים. אפשר לתגן את זה, אני מעדיפה שלא. מה שנעשה, אנחנו ניצור כדורים, ואחרי זה קצת נשטח אותם. נשתדל לעשות אותם יפים, באותו גודל. אפשר גם להיעזר בקערה עם מעט מים. וכמובן, רצוי לנקות ידיים. נזיז. נרסס. עם תרסיס שמן, שכבה אחידה, 2.5 קלוריות, זה הכל, ונעביר את הקציצות שלנו. שלחו אלינו את המתכונים שלכם לקטנטנים, ואולי תזכו בפרס, מתנת. מטרנה לצידך, בכל שלב ושלב. מטרנה, הכי קרוב לאימא. ועכשיו נכניס אותם לתנור בערך על 180 מעלות
עד הזווה. אוללה, תראו איזה יופי. תענוג וכיף וחשוב ובריא ומאחד לאכול כל המשפחה ביחד. מתכון בטוח לקטנטנים, אתם עוברים ליוסי שטרית.